قوم لي عبد الكريم شريف ואני מוכר בשם אבו יסין. אני עובד רשות העתיקות. אני מירושלים, שכונת שועפאט. איפה אבו חדיר, מוחמד אבו חדיר, איפה סין נחטף, נהרג. אני בן 65, ויש לי 4 ילדים, 3 בנות וילד. כולם נשואים. יש לי 16 נכדים. נכדות. אני באמת, אני התחלתי לעבוד ברשות העתיקות ב-2003. היינו עובדים עם רשות העתיקות ישר, אבל היינו עובדים 9 חודשים, מבטלים אותנו ומקבלים כל הזכויות. 3 חודשים חותמים בלשכת העבודה, ואחר כך היו אוספים אותנו מחדש. אחרי זה אמרו, אתם עובדים עם הקבלן. ב-2008 הם ביטלו אותנו בלי שום סיבה. 53 פועלים. אמרו, כל פועל, הוא עבד מעל 9 חודשים, שילך הביתה. בלי מכתב ביטויים, בלי ביצועים, בלי שום דבר. אז הלכנו להסתדרות, תנהלנו להסתדרות, הם לא עזרו לנו. אז בנינו למען. עתיקות זה דבר יפה. זה מדבר ההיסטוריה. אתה מסתכל על ההיסטוריה. אני עובד במחסן. אנחנו מסדרים את כל הממצאים. הממצאים, יש לנו חרסים, יש לנו אבנים, יש לנו עצמות. אני מקווה לכל הילדים, הבחורים, האנשים, שיחו בשלום, שיהיה להם עתיד טוב. שיהיו בריאים ושיהיו מבסוטים, שלא יהיה מלחמה. זה מה שאני רוצה.